נחתנו כאן זה צהריים, מזג אוויר פנטסטי, אין רוח, אנחנו נהנים מכל רגע. אחרי שבבוקר ואתמול אחרי הצהריים אכלנו חרא באים עם הרוח שחשבנו שהמטוס מתפרק. עברנו כאן מעל מנחת, ראינו שיש כאן בן אדם 35 מייל מהנחיתה הקודמת. יש לנו המון זמן להגיע להונגריה, אנחנו רוצים להגיע לשם מחר בסביבות 10 בבוקר. יש לנו הרבה זמן. במנחת האחרון פגשנו פנסיונר, מדריך במיג 21 של הצבא הקרואטי עם הבת שלו, לקח אותנו להביא דלק.
מילינו את המטוסים עם דלק, יש לנו עוד 15 ליטר, חוץ מזה, בג'ריקנים, ואנחנו מסודרים עכשיו איזה טיול שלא נעשה עד הונגריה. אז אנחנו עצרנו כאן, הכל טוב. Thank you.